שנתבקשתי לכתוב מאמר חינוכי בנושא גבולות, הנושא הזה הזכיר לי משהו מלפני 20 שנה. אין תינוק. אין תינוק. אני הולך להתעלף. מאיפה הרעיון המזעזע הזה? זה היה הרעיון של יהודה. אני עוד חשבתי שאתה חבר אמיתי. אריה, זה לא הזמן לבדיחות. רצית לבקש. כן. מה נעשה כדי לוודא שלא תעשה משהו דומה? אז תמיד, תמיד אשאל אותך. כן, אתה יכול לשאול אותי תמיד. תלמידים יקרים, ברוך השם, יצאנו עכשיו לטיול הספארי! יהודה, אתה השתגעת לגמרי. אתה אין לך לב, אתה פשוט מאוד חושב רק על עצמך. לי אין לב? לך אין מידס! אבא ישראל, עד כאן. יש לה מישהו? דילו, יש לה מישהו? יש לה מישהו? אז איך אני יכול לדעת מה נכון? לא הבנתי. זה טוב או לא טוב? אני רק מבקש אם אפשר עכשיו להכיל אותו, לא לכעוס עליו. אנחנו שתיים שרוצים, והוא מתנגד. המלמד, סליחה, אבל אנחנו לא יכולים בלעדיו. אנחנו מבקשים שהמלמד יוותר לו. לא, יהודה! יהודה, תעצור! אתה יכול למות, נצא מהבניין! סוגיה לא פשוטה. דורשה פה חשיבה, שיקול דעת וכובד ראש. תעשו פינוי של מידות רעות ובינוי של מידות טובות. שאני עושה גשמק? אבא, גשמק זה ללמוד דף גמרא. אבא שלך יודע שאתה נוסע ככה בטרמפים? יש אנשים שחושבים שאם הם יטמנו את הראש שלהם מתחת לאדמה, הצרות יפתרו מעצמם. אבל זה לא תמיד עובד ככה. תראה יהודה, חייבים לחשוב מה עושים עם הפריצת גבולות הזאת. אני אמין, ערבות זה הדדיות, לא? ערבות זה הדדיות.